תודה שחזרתם אלינו, ולדיוויד עזרן שהולך לקחת אותנו לכל מיני מקומות שווים. נכון, אני רוצה להתחיל דווקא עם תירוש. תירוש הוא בית למכירות פומביות. בתחילת חודש יולי, אין תאריך עדיין מדויק, בין תחילת חודש לאמצע חודש תתקיים מכירה פומבית של כל מיני פרטי אומנות. זה בית מאוד מוכר וידוע לחובבי הז'אנר. בין היתר הולכים למכור גם את הג'קט הזה, אין שני לו מה שנקרא, זה ג'קט יחיד במינו של מעצב מוכר וידוע בשם מעוז דהן, שמעצב את הג'קט הזה עם האמירה הברורה, bring them home now, מחזירים אותם הביתה. זה בעצם הופך להיות פריט אספנות למי שיקנה אותו, כל המרבה במחיר בעצם יעביר את כספו לטובת מטה משפחות החטופים. יש כאן אמירה גם של מוסיקאים שחתומים כאן על הג'קט הזה. אגב, מי שגם לוקחת חלק בפרויקט, היא מעצבת תכשיטים בשם אליאנה ויזל. כאן אנחנו רואים, כן, את בן אל ואת ברי סחרוף עם הג'קט הזה. אז חלקם חתמו וחלקם לבשו. כן, אליאנה ויזל היא עיצבה שרשרת שאולי גם אותה אנחנו יכולים לראות, מזהב לבן, שרשרת עטורת יהלומים. גם שם יש כיתוב never forget. גם השרשרת הזאת תימכר באותה מכירה פומבית, וכל המרבה במחיר בעצם יעזור גם למטה משפחות החטופים. יש פה אמירה יפה. כן, לגמרי. טוב, עכשיו אנחנו יכולים תעדכן אותנו כשיהיו תאריכים מדויקים. כן, שיהיה תאריך. בכוונה, אגב, שומרים את התאריך עמוק בפנים, כדי לא לתת לאנשים שהם חובבי הז'אנר להיערך מבעוד מועד. זאת אומרת, נותנים תאריך בצמידות לאירוע. כן, כן. אריאן לידך קורא את השמות של האומנים ואומר, איך אני עושה אותם בבינה מלאכותית עכשיו? לא למרש, מה אני אעשה?